לפני שנראה לכם את הטבלה על מצב ישראל לפני הגאולה, כפי שכתוב בתורה, וזה מה שכתוב. הפסוק אומר, כי הדין השם עמו, ועליו עדיו יתנחם, קירה, מתי קירה אוזלת יד, ואפס אסור ועזוב. כן? זה מה שהתורה אומרת, ספר דברים, מצב של אוזלת יד, אפס אסור ועזוב. ואתה בעל מעשה גם בדניאל, ככלות נפס, נפס יד עם קודש, תכלן הכולל אגם, כפי שאומרים המפרשים, מצב שהנפס יד, הכוח של ישראל, של עם קודש, יהיה חלש. לצערנו ראינו את המצב הזה עם בסוק איתן, וגם לצערנו גם בימים לבין האשמות של השבק, הצבא, המלחמות האלה מראים שבאמת משהו קורה לצערנו שמראה על איזה חולשה, על איזה רפיון, על מצב של אוזלת יד. אם כן, מה הטבלה אומרת לנו? אנחנו רואים מי את הטבלה. אם כן, הטבלה אומרת לנו ככה. פגישה טובה של בעצם צוק איתן, זו הייתה שנה תשע"ד, במקרים אחרים, תשע"ה גם מופיע לצערנו, גם עכשיו רואים את האוזלת יד במלחמה בטרור. בכל מצב של הפסוק, כפי שאמרנו, פסוק ידין השם עמו, ועל ידיו את נחב, כי הוא זאת יד ואפס אסור ועזוב. ממש בפסוק הזה מרומז על המצב, שאז שהשם יראה את המצב הזה, שעם ישראל אוזלת יד, אז הוא יקום ויביא את הגאולה, את המשיח. אבל לפני זה מצב קשה, הוא בא לך כל הקלות האלה, רדפוך, השיגוך, שמדך, והכל כי לא שמעת בכל השם אלוקיך, לשמור מסותיו, חוקותיו, כמובן שכל הצרות האלה ועוד בגלל שהיא לא שומעים את החוקות, כפי שאומרת התורה, אם בחוקותיי תלכו, אז נתתי ברכה, שלום, אם לא צרות, גם שני לוחות הברית מביאות, כדי להגיד לנו שלוחות הברית, כן, השבת, שמירת השבת, זה היסוד של עם ישראל, שלצערנו פוגעים בו ממילא, נותן מקום לאויבי ישראל, ישמעאל, להביא כללות על ישראל, מצב קשה, באמת מצב של אוזלת יד, אין מה לדבר. יכול להיות מתוך זה, כפי שאמרנו, כפי שהתורה אומרת, שהשם ידין עמו, יבוא משיח השם, ויגאל אותנו מהצרות האלה שלצערנו אנחנו מצויים בו, ונקווה, כפי שהשנה הזאת, תשע"ה, שנה של שמיטה שראויה לגאולה.